ערב טוב ושלום רב לכם. בפעם השנייה בשבועיים התקפה נגד חברי כנסת מישראל. לפני שבועיים הותקף חבר הכנסת אמיר פרץ במרוקו, והיום משלחת של חברי כנסת לוועידה השנתית של ה-IPU, איגוד הפרלמנטרים הבינלאומי, יצאה במחאה מישיבת המליאה לאחר שזו אישרה שורה של הצעות אנטי-ישראליות, ובהן הקריאה לשחרר את מרואן ברגותי ואחמד סעדת שהורשעו ברצח. את הקולות והתמונות משם מביא כתבנו יניר קוזין. עבור חברי הכנסת הישראלים המבקרים במהלך הפגרה במדינות העולם בכנסים שונים, התמונות האלה כבר אינן זרות. משלחת של ארבעה חברי כנסת השתתפה בכינוס הבין פרלמנטרי שנערך בסנט פטרסבורג. זהו כינוס בו לוקחים חלק נציגים של למעלה מ-170 מדינות ברחבי העולם. בדיון שנערך על זכויות האדם ניסו חברי הכנסת לדבר, אך בכל פעם שניסו, זה קרה. בהתחלה זה עוד היה נראה טוב. בהודעה שנשלחה על ידי חברי הכנסת ביום ראשון נכתב כי בזכות מאמצים דיפלומטיים, איגוד הפרלמנטים לא יערוך דיון דחוף בנושא הסכסוך הישראלי-פלסטיני. שלושה ימים עברו והתמונה השתנתה. عليك ان تحمل حقائبك وتخرج من هذه القاعده اخرج الان من القاعه ان كان لديك ذره من الكرامه يا محتل يا قتله الاطفال. בוועידה התקבלו מספר הצעות אנטי-ישראליות, אחת מהן הקוראת לישראל לשחרר את המחבלים המורשעים מרואן ברגותי ואחמד סעדת מהכלא, וגם נזיפה לישראל על שהיא מחזיקה במעצר מנהלי חברים במועצה הלאומית הפלסטינית מטעם חמאס. ניצלו את הבמה המשלחת הפלסטינית כדי להתנגח במדינת ישראל ולהפיץ את השקרים הרגילים בנוגע אלינו. כמובן שלמקלה הצטרפו מדינות כמו סוריה וכואט ופקיסטן וכולי, אבל למרות כל הדפיקות על השולחן וכל הצעקות, אותנו לא ישתיקו. הנה הפעם הראשונה שחברי כנסת נתקלים בהתקפות עליהם מצד חברי פרלמנט בעולם. רק לפני שבוע וחצי התארח חבר הכנסת אמיר פרץ בפרלמנט במרוקו לכינוס כלכלי, ונתקל בחבר פרלמנט שהטיח לעברו כללות ואיומים. ראש הממשלה ושר החוץ נתניהו דואג להדגיש שוב ושוב כי העולם מתחיל לשנות את תפיסתו כלפי ישראל, וכי הסכסוך הישראלי-פלסטיני אינו עוד הפריזמה היחידה דרכה רואים את ישראל. זה אולי נכון בחלק מהמדינות בהן מבקר ראש הממשלה, אבל הכינוס הזה הוא הוכחה נוספת כי הסכסוך בין ישראל לפלסטינים עדיין נותר נושא שמעורר הרבה מחלוקות. ואנחנו אומרים עכשיו שלום, על קו הטלפון נמצא איתנו חבר הכנסת נחמן שי, יושב ראש המשלחת, שלום לך. שלום אדלה, ערב טוב. ראינו את התמונות, שמענו את הקולות, כן. נראה קצת הזוי לחטוף צעקות והתחות מוסר למשל חברי פרלמנט בסוריה, אבל בתחילת השבוע היה נדמה שלא יעלו הצעות כאלה, אז מה קרה נכון, מאז בעצם? נכון, עברנו משהו, לא, עברנו. בתחילת השבוע באמת הצלחנו לחסום דיון במליאה על הנושא של המזרח התיכון, וחשבתי ש... ואני שמח שעשינו את זה עכשיו עוד יותר, כי אני מתאר לעצמי לאן זה היה מגיע. אבל ישנן פה ועדות שונות, ישנה ועדה על המזרח התיכון, שגם בה הצלחנו לנטרל הרבה מהרעל, אבל בסוף קפצה עלינו ועדה שנקראת ועדה לזכויות אדם של פרלמנטרים, שנועדה לשמור על זכויותיהם של הפרלמנטרים, חברי פרלמנט בעולם כולו, לתפקד. זה דבר מאוד חשוב. פתאום הכניסו אותנו, האמת שקצת התכוננו, אבל זה היה הרבה יותר גרוע, לאיזושהי רשימה של מדינות מעוותות ומשוללות דמוקרטיה, שבהם פועלים בכוח ובאלימות ובאמצעים שונים נגד חברי פרלמנט, וגם אותנו הכנסו לרשימה הזאת, ואני הסתכלתי על ההצעות שהוועדה הזאת הביאה למליאה, ואני אומר בכנות, חשכו עיניי. אמרתי, מילא המעצר המנהלי פה, בסדר, אנחנו יודעים שיש מעצרים, אני לא שמח עליהם, אבל הם קיימים. לעומת זאת, אתם רוצים להוציא מהכלא את ברגותי ואת סעדת, שני רוצחים
מוכרים שהורשעו על ידי בקבט בישראל, ושאלת אותם, תגידו, אתם ארגון שרואה את הטרור כאויב או כאוהב? כן. אתם רוצים שהעולם יתהפך מתחת לטרור? אז תציעו את ההצעות שלכם, ואם אתם רוצים לחיות בעולם הזה, אז תחברו איתנו ועם עוד מדינות אחרות ונלחם ביחד בטרור. כן, אתה יודע, אבל גם בלי, גם בלי הנוכחות של אותן חברות, מה שאתה מכנה משוללות דמוקרטיה, או חברות כמו סוריה והרשות הפלסטינית, מה בעצם כל כך מפתיע במה שקרה שם? הרי זו לא גישה בינלאומית חדשה שהוצגה בוועידה ועוד עם החברות שראינו. אני חושב שהדברים, אני אגיד לך בכנות עוד אלה, אני חושב שהדברים קצת נרגעו, אני חושב שהפרופורציות הן יותר מדויקות. נכון, יש מצב שבו ישראל מחזיקה את השטחים, אני בטח מהאופוזיציה, את מכירה את השקפותיי ודעותיי בעניין הזה. אבל כשאני מסתכל על מה שקורה במינמר, מה שקורה בסוריה, מה שקורה בעוד מדינות, מעשים של רצח עם, מעשים של אלימות בלתי נתפסת בכלל, אז אנחנו, תוציאו אותנו בבקשה מהמועדון הזה, אתם רוצים לטפל, תטפלו, אבל אל תכניסו אותנו לרשימה הזאת, זו רשימה שאנחנו לא היינו בה ולא נהיה בה. לעולם. אסורי יטיף לנו מוסר. אסורי שהשליט שלו הוא טבח שתומך בבני עמו שוב ושוב. הוא יקום, וגם הופיע שם הדמוקרטיה של סוריה, הדמוקרטיה של סוריה, זה כל מיני שמות כאלה, מדינות, שני שליש מהמדינות האלה הן לא דמוקרטיות אמיתיות. אנחנו יודעים את זה, הן באות לכנס הזה. אני מציע להם קצת להירגע. תכבדו דמוקרטיות אמיתיות. ישראל, עם כל הביקורת שיש לנו, עם כל הביקורת שיש לנו, היא עדיין דמוקרטית. לעומתם, האם אתה יכול לספר לנו על מדינות שכן תמכו בישראל? אף אחת לא קמה להגן עלינו. אף אחת. היו איזה 15 מדינות שקפצו, ואתם שמעתם עכשיו את המומה הגדולה ואת המכות שהם הרביצו על השולחן כל פעם ששרן השכל או אני ניסינו לדבר. באין מפריע, יש לומר, כן. כן, כן, אף אחד לא אמר, וגם היושב ראש של הישיבה שהוא למעשה הנשיא היוצא של הארגון, שהוא מה לעשות במוסלמי מבנגלדש, היום הוא השתחרר מהכבוד שהיו לו, כי היום הוא סיים את תפקידו, ולא דאג להשתיק אותם, ולא דאג לשמור על הסדר, ולא נתן לנו את האפשרות לדבר כמו שצריך. והתוצאה הייתה, כפי שאתם ראיתם, שהייתה שם מאומה שלמה. אבל מה שבאמת הפתיע, ואת צודקת, אודליה, לא קמה אף מדינה לומר מילה טובה על ישראל. אף אחד. כן. חבל, חבר הכנסת נחמן שי, יושב ראש המשלחת הישראלית, תודה רבה לך על הדברים, וערב טוב. תודה לכם, לילה טוב.